אך, תראה איזה יופי בסוף. יותר מדי מבריק. יותר מדי יפה, זה הבעיה. תראה איזה ברק. וזה יהיה ככה מבריק. זה לא... זה לבן מבריק, לא מת. אתה יודע שפעם ראשונה שאני רואה את העבודה הזאת? תראה את הברק, תראה איזה חלק. למה? בסוף יוצקים את החומר, אני אומן עם המברשת. אז מחליקים. כן, כמו שפחתה, כאילו מקטם זה. על הכל, אבל שכבה דקה. אם תעשה הווה זה, יראה. כן. כאילו כמו לקה. אנחנו שאתה צובע, אתה עושה לקה כזה. כן. לקה כזה, אני אגיד לך, כמו דלת שעושים חמור, שמים שתי חמורים וצובעים דלת, יצא לך? כן. אותו דבר. אז אתה שופך את החומר ועם המברשת. זה שנותן לו את החלק הזה מבריק. תשמע, אני צובע שיש מטבח כאן, הרבה. זה אומנות. אתה יודע מה זה? שיש מטבח. זה אומנות, אני אומר. זה אומנות. צריך יד. כן, כן. ואהבה, אהבה. כן. אני אוהב את זה. כן. מפה שזה יצא. לא מהיד. לא, לא, לא. מפה. כמו שאתה עושה ציור. כן. ואז כל דבר גם שלך זה אומנות. מה, זה לא אומנות? זה אמא של האומנות.